ברוך רחמים הקדוש דבר פלא. אנחנו יודעים בדרך כלל, אדם נכנס לבית כנסת, ואני ברוב חדך ובתך אשתחווה לך בהכנעה. אדם לא אסור ללכת בקומה זקופה, בגאווה, בעיקר בתוך בית כנסת. אומר הרחמים הקדוש, לפני השם אלוקיכם, אתה עומד למשפט לפני השם אלוקיכם, אתם ניצבים בקומה זקופה. על פניו יקרא אדוני, אדוני. איך אדם יכול לעמוד בקומה זקופה? זה גאווה לעמוד לפני הקדוש ברוך הוא, השם הלך גאות לבש. אלא איך אדם יכול לזקוף את קומתו לפני בורא עולם? רק על ידי מצוות ומעשים טובים. מכין את עצמו במצוות ומעשים טובים, אז יכול לזקוף קומתו. אמר, הנה הבאתי, הנה באתי עם מצוות ותורה.